טוב רבותי היקרים, בעזרת השם בשבת יחול יום מיוחד, יום שנקרא ט"ו באב. לרב עקיבא רבותי זה לא בדיוק אומר הרבה, אבל בינינו הנשואים, לא זה מחר בלילה, ביום שבת. כן, בכל מקרה מה שיוצא רבותי לכל הנשואים האומללים, אז צריך לדעת שזה, איך אומרים, מה שנקרא מכונה בפי העם יום האהבה. והשאלה הגדולה היא ביותר, מה כל כך יום האהבה בזה? איזה יום האהבה? מה, אדרבה, צריך לאהוב כל השנה, מה יש פה? אז דבר רבותיי מאוד מאוד מעניין רבותיי, צריך לדעת למה הוא נקבע בכלל להיות יום האהבה, מה קרה בו. ולא רק זה, הגמרא מביאה במסכת תענית בדף כ"ו עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמר רבן שמואל בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ15 באב וכיום הכיפורים. מה יש שם? אומרת הגמרא שבהן בנות ישראל, ירושלים היו יוצאות בכלי לבן, שאולים, ולא לבייש את מי שאין לו. כל הכלים טעונים טבילה, ובנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים, ומה היו אומרות? בחור שא עיניך וראה מה אתה בורר לך, אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה, שנאמר שקר הפן והבל הפוני, שקר החן, סליחה, והבל היופי. כן, אישה יראת השם היא תתהלל. ואומר תנו לה מפרי ידיה וילבלוה בשערים מעשיה. וכן אמרצנה אורנה בנות ציון ומלך שלמה בעטרה שהיא תראה לו עמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ועל זה הגמרא אומרת ביום חתונתו הכוונה היא לזמן מתן תורה, וביום שמחת ליבו הכוונה היא לזמן של בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אמן. יפה מאוד. אז באמת רבותיי, צריך לשאול, באמת תמוה, מה כל כך מיוחד ביום הזה, עד כדי כך שלא היו ימים טובים לישראל? זהו, לכאורה, כן, מה כל כך מיוחד, עד כדי כך שלא היו ימים טובים לישראל כ15 באב וכיום הכיפורים, עד כדי כך, ימים טובים לישראל, מה יש בזה? אז בשביל רבותיי לבדוק באמת את הדבר, אז צריך לעשות בדיקה. תמיד שקורה שאלה כזאת צריך לבדוק היסטורית. מה היה בהיסטוריה? ואחרי שאתה בודק בהיסטוריה, אתה בדרך כלל אתה מקבל תשובה. מה קרה באמת בהיסטוריה? אז דבר ראשון רבותיי שבאמת נעשה בהיסטוריה, בדבר הזה, בתאריך של 15 באב, בט"ו באב מה שנקרא, קלו מתי מדבר. מה הכוונה? כל שנה בשנה, בתאריך 9 באב, לא עלינו ולא אף אחד מעם ישראל, היו כולם בלי יוצא כלל מגיל 20 עד גיל 60, היו באים וחופרים באדמה ונכנסים שם, מה שנקרא חופרים לעצמם דברים, ונכנסים שם, ועד יוצא כרוז, ייבדלו החיים מן המתים, והיו נשארים בכל הזמן, כל שנה 15,000, היו נפטרים, מחזירים ציוד לבית עולמם. אבל, וזה האבל הגדול, לאחר 40 שנים, מה שנקרא בשנה האחרונה שבאו בני ישראל להיכנס לארץ ישראל, לארץ כנען, אז מה קרה? בא והוציא כרוז, הוציאו כרוז ואמרו, ייבדלו החיים מן המתים, ולא נפטרו. אף אחד, כולם קמו, אמרו, טוב, אולי התבלבלנו עם התאריך, אולי משהו. טוב, עשו את זה עוד פעם יום למחרת, לא עוד פעם יום למחרת, ככה 5 ימים. עד שהגיעו, כן, עד שהגיעו, לאיפה? עד שהגיעו ליום ט"ו באב. מה יש ביום ט"ו באב? הלבנה, יפה מאוד. לא בכלל, נסתיים כבר בכלל הלבנה. הלבנה כבר היא שלמה. ואז ברגע שהלבנה היא שלמה, אז אם היא שלמה, אז בעצם ודאי שאנחנו כבר היינו בתאריך הזה. ולכן למדו מכאן שנתבטלה עליהם הגזרה. זה דבר ראשון רבותיי שנעשה בהיסטוריה לגבי עניין של ט"ו באב. דבר השני שנעשה רבותיי בהיסטוריה לגבי ט"ו באב, יש, כולם יודעים, שלאחר ששלמה המלך נפטר, אז היה המלך שקראו לו ירבעם בן נבט. הוא היה מלך ישראל, ורחבעם, הבן של שלמה המלך, הוא היה מלך של יהודה ובנימין. ואז בעצם התחלקו המלכויות, היה חלוקה בעם ישראל, לא עלינו, והתחלקו. היו מלך, ירבעם בן נבט היה המלך של 10 שבטים, ורחבעם היה מלך של 2 שבטים, של שבט יהודה ושבט בנימין. ואז היה קרה דבר מעניין, הרי כולנו יודעים שבית המקדש איפה הוא נמצא? בשטחו, בנחלתו של בנימין, בנחלתו של בנימין. ואז אמר ירבעם בן נבט, תשמע, עוד מעט 3 רגלים, הרי ב3 רגלים יש מצווה שכולם בלי יוצא מן הכלל יעלו לרגל. ירצו לעלות לרגל, מה יקרה? פתאום ידלקו על רחבעם, יגידו, תשמע, איזה מלך טוב,
חביבי, אין דבר כזה, אני לא מוכן שיתללקו עליו, אני מפחד שילכו לי. לכן מה? אני סוגר את זה. ועוד הוא אמר שיש מצווה פעם ב7 שנים, מצוות הקל. מה זה מצוות הקל? מצוות הקל לאחר שנת השמיטה, בשנה השמינית, בחג הסוכות, עולים כל עם ישראל לבית המקדש, וברגע שהם עולים לבית המקדש, מה עושים? ככה המלך נמצא והכהן נמצא וכולם, ומי יושב בעזרה? אך ורק מלך יהודה. מלך ישראל, אבל מי זה דווקא משבט יהודה? מי ששרשרת המלכות. ירבעם בן נבט, מה היה משרשרת המלכות? ובגלל זה מה הוא אמר לעצמו? תשמע, יראו אותי שאני מלך עומד ואת רחבעם יישב, אני לא מוכן. לכן מה הוא עשה? הוא בנה להם 2 מזבחות. מזבח אחד, עגל אחד העמיד להם בדן שבצפון ובבית אל שבדרום, בשביל שמה שיעברו ויעבדו את אלוקים האחרים, העיקר שלא מה יעשו, העיקר שלא ילכו להיות אצל רחבעם. עד שהגיע רבותיי לאחר כמה שנים, הגיע מלך ישראל שקראו לו הושע בן אלה, והושע זה היה צדיק גדול, והוא החליט מה לעשות? להוריד את אותם חומות, את אותם גדרים, את אותם שומרים, שיהיו חוצצים בין הנחלות של שבט ישראל ליהודה ובנימין, וכתוצאה מכך מה נעשה? נעשה שעם ישראל להיות פעם חזרו להתאחד, חזרו עוד הפעם להיות בערבות הדדית, חזרו להיות עוד פעם ביחד, וכתוצאה מכך הייתה שמחה מאוד גדולה. מתי זה נעשה? בט"ו באב. יפה מאוד. עוד דבר רבותיי, עוד ייחוד רבותיי שאנחנו יודעים עליו, שנעשה, היה אחד שקראו לו בחורבן בית שני, כשהוא נחרב, אז היו כל מיני ערים שהיו נמצאות, ואחת הערים שהייתה באותן התקופות באזור ירושלים הייתה עיר שנקראת ביתר, והעיר הזאת זה לא המקום מה שיש היום, זה מקום אחר, קצת שונה, טיפה רחוק זה לא בדיוק באותו מקום, אבל באזור שמה, והיה רבותיי מרד שנקרא מרד בר כוכבא, או איך אומרים בשם ההיסטוריונים, מרד אנדריאנוס. וכשאנדריאנוס בא ושלח את הצבא, רבותיי, לכבוש את העיר ביתר, היה שם מיליונים של אנשים, לא, מיליונים כפשוטו, מיליונים של אנשים, בשם ירחם, ובא לכבוש, ופשוט מאוד בר כוכבא, רבותיי, כל טיל ששולח עליו אנדריאנוס, בר כוכבא מחזיר לו אותו. כל טיל ששולח עליו מחזיר לו אותו. שכונה, היום אין את זה, אפילו עם כיפת ברזל, כיפת בקשת, כיפה סרוגה, כיפה שחורה, כיפה זה, שום דבר אין לעזור לך, פעם בזמנם ככה, אתה שולח לו טיל, מחזיר לך את הטיל, שולח זה, כן, כמו שהיה בזמנו ששלחו מאיראן או מעזה, שלחו, ואז הוא יחזיר, כן, מה שאמר גם בבוקר החידה. בכל מקרה, מה שיוצא רבותיי, שככה עשה אנדריאנוס. ואז הוא אמר, רגע, הוא בא לקדוש ברוך הוא עד כדי כך בתלונה, אמר לו, תשמע, תאתם, מה קורה איתך? אתה אמרת שאתה נותן לי אותם בידיים. אנדריאנוס היה רשע, היה גוי, אתה נותן אותם בידיים. אמר לו, הכל בסדר, אל תדאג. ואז פתאום התגלה אצל בר כוכבא, שמה הוא נהיה? כוחי ועוצם ידיע עשה לי את החיל הזה. פתאום מרגיש קצת גאווה. תתפעל לקדוש ברוך הוא, תשמע, תעשה טובה. אם אתה לא עוזר לנו, לפחות מה תעשה? אל תעזור לאויבים שלנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאתה יכול להסתדר לבד? אין בעיה, אני אראה לך מה זה, נראה איך אתה מסתדר לבד. הוא הצליח להסתדר? אין אדם רבותיי שיכול להסתדר לבד לעולם אם לא השגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. לא משנה מה, אתה לא יכול לעשות שום דבר לבד. לא ללכת, לא לאכול, לא להתפן חוץ מכבודכם, שום דבר וכלום. ואז מה נעשה? נעשה דבר מעניין אצל בר כוכבא. בר כוכבא היה צריך חוץ מכבודכם ללכת לבית הכיסא, היה צריך ללכת להתפנות, וכתוצאה מזה שהיה צריך ללכת להתפנות, הגיע לשם איזשהו נחש, הקיש אותו, עשה לו, הרג אותו, ואז הבין אנדריאנוס שאיך אומרים, נתן הקדוש ברוך הוא את עם ישראל בידיו. ואז רבותיי היקרים, הוא לקח שם, רצח והרג ועשה שמות בעם ישראל, בעיר ביתר, כן, 6 מיליון יהודים רבותיי, הדם שלהם הגיע לגובה של סוס. רק שתבינו את הסדר גודל, משהו מטורף. הוא לקח את הגופות שלהם, השאיר אותם שלא ייתנו אותם לגבורה, והשאיר אותם בקיץ, בחורף, בגשם, סתיו אביב, הכל שישארו ככה, וגדר איתם כל מיני גדרות שעשה איתם ככה. והם נחלים שהולכים לים, עד כדי כך. עד שלבסוף,
לאחר 7 שנים, מה זה החליט אנדריאנוס שהוא מחזיר את, מאפשר לקבור את אותם גופות. מכאן רבותיי יצאה הברכה המעניינת, ברכת הטוב והמטיב שאנחנו מברכים בברכת המזון. מה זה הטוב והמטיב? הטוב על הגופות שנשארו בכך ברחמיו של הקדוש ברוך הוא, והמטיב על כך שהקדוש ברוך הוא הכניס בתוך ליבו של אנדריאנוס לבטל את הגזרה הנוראה. ומתי זה נעשה? בט"ו באב. חזק? יפה מאוד. עוד דבר רבותיי, עוד מקרה, אפשר לומר אולי מהמקרים המזעזעים ביותר שהיו בעם ישראל, מקרה רבותיי שנקרא פילגש בגבעה. פילגש בגבעה. מה זה אומר פילגש בגבעה? הנביא בספר שופטים בפרק י"ט והלאה, שם מספר שהיה איזשהו אדם אחד מהר אפרים, והוא היה לו אישה שהייתה נקראת, הוא היה נשוי ככה עם 2 נשים, והייתה אישה אחת מתוך 2 נשים שהייתה פילגש. עכשיו פילגש זה לא מילה רעה, זה לא איסור, הרבה אנשים חושבים שזה איסור, פעם בזמן זה היה מצוי. מה זה אומר מבחינה דינית פילגש? אישה שבמילים אחרות אין לה תנאים. כלומר, שם אישה שהיא מתחתנת, אז מה? אז מחייבים את הגבר לעשות כתובה. והשולחן ערוך גם פסק בהלכות כתובות בסימן ס"ו ואבן העזר, שאסור אפילו להתייחד לזוג נשוי, אסור להם להתייחד אם אין להם כתובה. לכן היום ברבנות המציאו את הדבר שיש גם את הכתובה עצמה שנותנים למשפחה, לזוג, וגם את העתק כתובה שנשאר ברבנות, ככה שאם קרה מצב והיה ולא מוצאים את הכתובה, הנה יש כתובה עכשיו. בכל מקרה מה שיוצא, אותה זוגיות שלהם עלתה על סרטון, ולא בדיוק הסתדרו אחד עם השני, וכתוצאה מכך שלא בדיוק הסתדרו אחד עם השני, מה עשתה אותה פילגש? ברחה לביתו של אבא שלה, הלכה לשם. ואז כשהלכו לביתו, כשהלכה לביתו של אבא שלה, לאחר 4 חודשים שהיא נמצאת בבית אביה, הלך אליה בעלה, הלך אליה, ניסה לשדל אותה בכל מיני אפשרויות, בכל מיני עניינים, העיקר שמה? שתבוא לחזור אליו, בכל זאת אנחנו נשואים, בואי, אני רוצה אותך. ואז אחרי תקופה, איך אומרים, הצטרתה, היא זרמה איתו מה שנקרא, זרמה איתו. למחרת בבוקר, אבא אמר, תשמעו, למה תלכו בבוקר, בואו תאכלו ארוחת בוקר, וזה אני קצת מקצר, וזה היה ביום שישי, אמר, תשמע, מיד נצא, ואז הוא אמר, יש 2 אופציות, איפה נעשה את השבת? האם נעשה את זה במקום של היבוסי, שהיה בעצם בירושלים, או אצל שבט, אצל נחלת בנימין, שהיה להם איזשהו מקום מיוחד שם. ואז הנער שהיה איתו, עם הבעל הזה, אמר, תשמעו, אני לא יודע, אני שמעתי ששם בנימין המצב בקנטין, יש שם הרבה אנשים לא טובים כל כך, אני מעדיף להיות אצל היבוסי, עדיף להיות בין הגויים מאשר להיות זה. טוב, משפט קשה, לא פשוט, אבל זה מה שהוא עשה. הוא אמר, מה פתאום, מה סתנה ליהודים מתהפך, אנחנו הולכים לשם. הלכו הם וזה. באו להיכנס, דופקים בדלת של אנשים שיקבלו אותם, אף אחד לא מוכן לקבל אותם. עד שבא אליהם איזשהו זקן אחד, ומה אמר להם? יאללה בואו, כנסו, אני אארח אתכם, הכל בסדר. ואז שמעו את זה כולם שהוא בא לארח אותם, מיד עשו חינגה מסביב לבית שלו, אנחנו רוצים את אותו אדם, לתבוע אותו לדבר עבירה. שמע את זה מה עשה? שלח את אשתו החצוף הזה. שלח את אשתו, ושלח אותו אחד גם את הבת שלו. אולי הם ירגעו, אולי הם זה. אבל ככה הם מהלך כל הלילה באו והתעללו באותה ילדה, באותה אישה, השם ירחם שלא נדע. והאישה הזאת מרוב שהתעללו בה בבוקר היא חזרה באפיסת כוחות עד שהגיעה למפתן הדלת ופשוט מאוד קרסה שמה ונפטרה לבית עולמה. בעלה פותח את הדלת בבוקר, איך שהוא פותח את הדלת בבוקר הוא רואה את אשתו ככה, הוא מזהה אותה, אשתי, תראה מה עשו לה. הלך מיד, לא שבת ולא כלום, הלך מיד לבית שלו בצפון, הלך לשם, איך שהוא הולך לשם, לקח את הגופה שלה, ביטר אותה ל13 חתיכות, לאחר מכן בא וחילק את זה לכל אחד ואחד מהשבטים, כל שבט ושבט שיראו חוץ משבט בנימין. למה? המעשה העזוי שהם עשו ליהודייה, לאישה בעם ישראל, לא תהיה נבלה כזאת בארצנו, אין דבר כזה, שבנפרד, כבוד האישה זה הדבר הכי גדול שיכול להיות, כן, צריך לי הרבה מאוד להיזהר בכבודה של האישה, שולחן ערוך מזהיר את זה הרבה מאוד. בכל מקרה, מה שיוצא, איך אומר השולחן ערוך בחושן משפט סימן ר"כ? אומר השולחן ערוך סעיף ג', אומר שולחן ערוך, אומר, מתוך שהונאתה מצויה, דמעתה הקרובה. כן, צריך הרבה מאוד זהירות בדבר. לכן רבותיי יקרים, מה הם עשו? באו כל עם ישראל, רצו לשבט בנימין שיפלילו את אותם אנשים,
אותם אנשים גרועים שאיך שהם התנהגו, ולא רצו להפריע אותם, לא ידעו בדיוק מה לעשות איתם וזה, ואז פתחו מלחמה עד כדי כך שנשארו 600 רבותיי, 400 אנשים נשארו משבט בנימין, וכתוצאה מכך רבותיי שנשארו אותם אנשים, מה היה איתם? מה היה איתם? לא ידעו, פסלו אותם להתחתן, לא רצו איתם שום דבר, לא עשו איתם עסקים, ממש. תן להם במסיבה ואז מה? אחרי תקופה אמרו, תשמע, אם אי אפשר ככה, צריכים הרי תקומה, צריך לראות איך אפשר לבוא ולמנף אותם, צריך לראות איך נעשה להם בשביל לשקם אותם. אז מה עשו? הוציאו אותם לקרמים, וכתוצאה מזה שהיו יוצאים לקרמים, היו שולחים גם את הבנות בשביל שהם יבואו בקשרי הנישואין, ואז יהיה מותר, ולאחר מכן רק הדור הזה היה בעתיד, והדור אחרי זה כבר היה מותר לבוא איתו בקהל. ולכן מתי זה נעשה אותו הדבר? מתי? בט"ו באב. עוד דבר אחרון, יום שפסקו לכרות בו עצים למערכה, לאחר רבותיי ששבו עזרא ונחמיה ובני דורם לארץ ישראל, הם ראו שפשוט מאוד באו והרסו את כל הארץ, ולא היה עצים ולא היה כלום. אז עד שנוצרו עצים היו צריכים להביא ולגייס עצים מכל מיני מקומות, והיה דבר מאוד מאוד קשה לגייס. לכן מה? לכן באו והיו עושים כל מיני תת-צדקה וכל מיני אפשרויות וכל מיני דברים רק בשביל להבריח עצים למערכה לבית המקדש, עד שלבסוף נהיה להם עצים. מתי? בט"ו באב. ורבותיי היקרים, יש מנהג מאוד מעניין לסיום, יש מנהג מאוד יפה, שומע רבי שרון, יש מנהג מאוד יפה שהרבה מאוד אנשים, במיוחד בקרב החסידים, היו נוהגים, מה לעשות? היו נוהגים לבוא ולברך כבר מט"ו באב, לברך את האנשים כתיבה וחתימה טובה. היו מברכים כתיבה וחתימה טובה, יוצא בגמטריה בדיוק ט"ו באב, 15 באב. לכן בעזרת השם שנזכה כולנו להיכתב ולחתם לחיים טובים ולשלום, אמן כן יהי רצון.